בטבע, ויש לנו כל מיני דברים. ויש לנו מה שאנחנו רוצים. נכון, למשל יש לנו כוס. כוס מלוכלכת. זה מגעיל. טוב, תראו כמה צדפות. מצאתי הרבה חלבונות. ותראו, זה מלחך לי את הידיים. די. אולי. אחד מאוד קטן. ואולי. כן. תראו את זה. זה מגעיל. אולי את זה. אפשר לקחת. זה מגעיל. זה יחסה. הרבה חלבונות שעשו כאן. כן. אולי אפשר לכדרר את זה? זה מגעיל. זה מעצבן אותי. ואני מצאתי את חיה. וואו, תראו את זה. איזה רוטב יפה. זה לא רוטב. כן, אז אולי. כן, זה גבינה. יפה לי הגבינה. אולי. מצאתי תות. זה בטעם לימון. זה בטעם ענבים. איכסה. לא בא לי את זה. אולי אני נחפש משהו אחר. אמא, בוא נחפש משהו אחר. אני לא אמא. מיאו. אולי באמת נפתח משהו. בוא נעשה מזה כדורסל. לא הצלחתי לקלוע. אוי, נכון, זה לא כדור. זה נחש. מצאתי עוד חלבון. מה יש כאן בהמשך, אם יורדים לפה? בוא נכדרר אותה. לני ורומי, מה יש פה למטה? פה, בואו תראו לי. אולי זה כיסא, בוא נשב על זה. יש לי שרפה בתוך הטוסיק. יש לך כוסים בתוך הטוסיק. מה? וואו, זה יכול להיות כמו משהו. איבדתי מטה. וואו, יש פה אופניים. וואו, אאוץ', איבדתי מכה. אמא! רגע. וואו. כן, יש לי רעיון. בואו נלך מפה. וואו, תראו איזה שקדיה יפה. זה לא שקדיה. אני יודעת, זה פרח. איזה פרח גדול יפה. וגדול שהוא ורוד. אוי ואי, זה לא פרח. זה לא פרח. זה אולי בית, בוא נגור פה. כן. יופי, זה לא בית. כמעט אין פה שמש, אין פה כיסאות. זה מתוקר. וואו, מצאנו פרח שני. בוא נרוץ ונברח בשטח הזה.
זה.